המודל AI הכי מטורף של קלוד יצא וכל העולם מדבר עליו, בואו נראה מה זה עושה. אוקיי, אז קודם כל זה נקרא Fable 5, זה זמין עד ל-22 ליוני, הוא יותר יקר פי 2 מבחינת כמות הטוקנים משאר המודלים, והוא כרגע הכי טוב ביצירת תוכנות, יצירת קודים, דברים כאלה. בואו נעמיד אותו במבחן כמו שאנחנו אוהבים. אמרתי לו ליצור לי משחק מרוצים תלת מימד על מכוניות מרוץ, זה צריך להיראות טוב, ואמרתי לו אם הוא צריך השראה שישתמש ב-MCP של Xfield וזה יוכל לעזור לו. בינתיים הוא רץ 5 דקות, בניגוד לשאר המודלים הוא ירוץ קצת יותר זמן, אבל זה כי הוא עושה פעולות יותר טובות. אז איך שהוא יסיים אנחנו נחזור ונראה מה הוא עשה. אוקיי, בואו נראה תוצאות, זה מטורף. אוקיי, הוא קרא לזה Sunset Apex, בואו נלחץ על האנטר. זה לא הכי מושלם, אבל זה לא נראה רע בכלל. יש לי פה את השקיעה, הוא עשה לי פה את המפה, עשה לי פה את זה, כל מה שצריך. דבר כזה בעוד כמה פרומפטים אפשר להפוך למשחק פסיכי, באמת פסיכי. וכמובן לא רק המשחק, כן, המשחק זה דוגמה. מפה אפשר ללכת לכיוונים של אתרים, דפי נחיתה, אפליקציות, כל מה שרוצים. אוקיי, אז אני מזכיר לכם שהמודל הזה קיים עד ל-22 ביוני. אם מישהו מעוניין לנסות, אז תדעו שכמובן צריך את המנוי המתקדם של קלוד, וכמובן תעקבו לעוד, אני מעדכן אתכם בהכל.